המלכים דוד ושלמה הם כנראה המוכרים ביותר כמלכי עמנו. ישנם מלכים שונים שאותם אנחנו לא מכירים. המלך החשוב ביותר לדעתי הוא המלך שיצר את היהדות והפך אותה לדת מוחלטת, נטולת עבודת זרה ועבודת אלילים. המלך הזה הוא חזקיהו הגדול. חזקיהו עלה לשלטון בגיל 25. הוא היה למלך ממלכת יהודה. 6 שנים בלבד אחרי שתגלת פלעשר השלישי, מלך אשור, החריב את ממלכת ישראל הצפונית והגלה את 10 שבטי ישראל למקומות שונים לאורך האימפריה שלו. חזקיהו קיבל ממלכה חלשה שסביבה אויבים לרוב, והיא עצמה הייתה נסיכות של האימפריה האשורית. כלומר, ממלכת יהודה בכלל לא הייתה עצמאית, אלא כפופה לאשורים. אשור באותה תקופה הייתה האימפריה החזקה ביותר בהיסטוריה האנושית. היא שלטה על שטחים רבים. להתמודד איתה הייתה סכנה. זה כאילו היום ישראל תכריז מלחמה לארצות הברית ורוסיה ביחד. חזקיהו גם קיבל ממלכה שתושביה היהודים הולכים אחרי אלילים. במשך 200 שנים הייתה בעיה בממלכות יהודה וישראל, של הליכת ישראל אחרי הבעל והאלים הנוכרים. מלכים ונביאים שונים נלחמו בכפירה הזאת. המפורסמים בהם הם הנביא אליהו, המלך יהוא והמלך יהושפט. חזקיהו הצעיר היה אדוק באמונתו, והיה נחוש להציל את עם ישראל משלטון הנוכרים ומהעבודה הזרה, ולקרב אותו לאלוהי ישראל, הוא אלוהי האמת האחד והיחיד. כמאמין אדוק הוא הלך אחרי הנביא ישעיהו בחלוצותיו. חזקיהו מלך בשנים 715 עד 686 לפני הספירה. מיד לאחר עלייתו לשלטון הוא החל ברפורמה דתית נרחבת. קודם כל, הוא הסיר את כל עבודות האלילים מהעם, חיסל נביאי וכהני עבודה זרה, הוא הרס כל פסל ותמונה. בתקופתו היה נהוג לעבוד לאלוהי ישראל במקומות שנקראים במות, לאורך יהודה וישראל. חזקיהו הרס את הבמות האלו בערד, בלכיש ומקומות שונים. הוא תיאר את בית המקדש מעבודת אלילים, במיוחד אחת שנקרא נחושתן. בתוך זמן קצר, ממלכת יהודה הייתה נקייה מעבודת אלילים, ופולחן אלוהי ישראל היה עתה רק בבית המקדש בירושלים. חזקיהו נלחם וניצח את הפלישתים. הוא ייחד את עמי הסביבה לקראת מערכה כנגד אשור. דבר נוסף חשוב בתקופתו הוא הקירוב שעשה בין שארית הפלטה של עם ישראל בממלכה הצפונית כשהזמנם לפסח גדול בירושלים החדשה. זאת במטרה לאחד בין עם ישראל. הוא ביצר ערים רבות בממלכה, ארגן את הצבא לקראת המערכה. חומת ירושלים חודשה וחוזקה, ומתחת לעיר הוא בנה את נקבת חזקיהו, תעלה שמטרתה העברת מים לעיר בזמן המצור. המרד כנגד אשור החל באי העלאת מס לאשור. מיד יצא סנחריב בראש צבא גדול כדי להכניע אותו ואת הממלכות סביב. המרד למעשה היה כישלון נחרץ שבו 46 ערים לאורך הממלכה נהרסו, בהן העיר לכיש שהייתה גדולה וחזקה שנהרסה לחלוטין על ידי האשורים. סנחריב הטיל מצור על ירושלים. זה היה מצור ממושך שבו הנביא ישעיהו חיזק את רוחו של חזקיהו להמשיך במרד למען כבוד האל. פה מופיע רב שקי היהודי הבוגד, שניסה לשכנע בנאום בעברית את העם של החומות להיכנע, אך ללא הצלחה. לבסוף, אשור הסיר את המצור. על פי המקרא, מלאך אלוהים הכה בצבא אשור, והייתה חייבת לסגת. המרד אומנם היה כישלון, אבל המהפכה הדתית העמוקה שחזקיהו עשה, הניחה את יסוד להישרדות עם ישראל בדורות הבאים. הוא היה כל כך צדיק, שעל פי מדרש מסוים, חסרה לו מצווה אחת בלבד מלהפוך למשיח. זהו בקצרה סיפורו של חזקיהו הגדול.